יבומז דף נ"ד, תחילת פרק שישי. אנחנו נתחיל בתחילת הפרק. הבעל יבימתו, בין בשויגג, בין במייזיד. מה זה מייזיד? אומר רש"י, לשם זנות ולא לשם מצווה. בין באונס, בין ברצון, היינו לשם המצווה. אפילו הוא שוגג והיא מזידה. מה זה אפילו? הגמרא תברר. הוא מזיד והיא שוגגת, הוא אנוס והיא לא אנוסה, היא אנוסה והוא לא אנוס. אחד המערה, שהוא לא גמר תביעה, ואחד הגומר, קנה. כל המקרים האלה הוא קנה בקניין של יובם ביבימתו, ולא חילק בין ביאה לביאה. זאת אומרת, אפילו ביאה שלא כדרכה. וכן הבעל אחת מכל העריות שבתורה, או פסולות, שזה איסור לאו, כגון אלמנה לכהן גדול, גרושה וחלוצה לכהן אדיוט, ממזרת ונתינה לישראל, בת ישראל לנתין, לממזר ולנתין, פסלה. וגם פה לא חילק ולא חילק בין ביו לביו. רש"י כאן מדגיש שביאת זנות של פנויה לא פוסלת אותה לכהונה. עד כאן המשנה. אומרת הגמרא, מה יפילו? אמרת בהתחלה, בין בשוגג בין במזיד, מה זה התוספת של אפילו הוא שוגג והיא מזידה? מסבירה הגמרא, לא מבעיה כמה. לא מבעיה הוא שוגג והיא כה מכוונה למצווה. הנה, הוא מזיד והיא כה מכוונה למצווה, שלכל הפחות היא רוצה את מצוות היבום, אלא אפילו הוא שוגג והיא מזידה. דתרווה לא כה מכוונה לשם מצווה, אפילו אחי קנה. תנא רב חייא, אפילו שניהם שוגגים, שניהם מזידים, שניהם אנוסים, גם כל. אומרת הגמרא, אנוס דמתניתין, איך אדם, מה הדוגמה שאדם בעל יבימתו באונס? אילם כשאנסו עובדי כוכבים ובא עליה, ואמר רובה, אין אונס לערווה, לפי שאין קישוי אלא לדעת. אדם שבא על אחת מן האיסורים, מכל האריוס, אז אדם מצווה למסור נפש על עבודה זרה, גילוי האריות ושפיכות דמים. אם בא עליו גוי ומאיים עליו לבוא על אחת מכל האריוס, אין קישוי אלא לדעת, זה אסור. אז ממילא גם פה, אם אין קישוי אלא לדעת, אז זה לא נחשב אונס. אומרת הגמרא, אלא בישן, שנתקשה כשהוא ישן. שואלת הגמרא, ואמר רבי יהודה, ישן לא קנה ביבימתו. אומר רש"י, למה? בגלל שהוא לא בן דעת. אלא אומרת הגמרא, בנתקע. מה זה נתקע? אומר רש"י, שנתקשה לאשתו ונפל מן הגג ונתקע ביבימתו. וגם בזה הגמרא לא מסכימה. ואמר רבי, רבי מדבר במסכת בבא קמא, שיש לנו כלל שאדם שמזיק חייב חמישה דברים: נזק, צער, ריפוי, שבט, שבט זה ביטול ימי המלאכה, ובושת. אז רבי אומר, נפל מן הגג ונתקע, חייב בארבעה דברים. רק בארבעה. בבושת הוא לא חייב, כפי שהגמרא תסביר לכמה. וביבימתו לא קנה. למה לא קנה? כי הוא לא התכוון לביאה. אז אם כן, מה זה כאן האונס אצלנו? אין העונה הגמרא כגון שנתכוון לאשתו, אז הוא התכוון לביאה. ותקפתו יבימתו ובא עליה. אומרת הגמרא, שניהם אנוסים, דבר הבחיה, שהוא דיבר על שניהם אנוסים, איך אדם? אומרת הגמרא, על אותו כיוון, כגון שנתכוון לאשתו, ותקפתו, ותקפו עובדי כוכבים, ודיבקו אותו ואת יבימתו זה בזה, ובא עליה. בסדר, אז את המקרה הבנו. עכשיו מינו הנמילה, מה המקור לכל המקרים האלה שקונו תמיד? לתנו רבנן, יבמה יבוא עליה מצווה. זאת אומרת, זה עדיפות ראשונה ולא חליצה. דבר אחר, יבמה יבוא עליה, בין בשוגג, בין במזיד, בין בוינס, בין ברוצו, אם הוא בא עליה, קנה אותה.
מתפלאת הגמרא, אבל הפיקטי למצווה, כבר דרשת מהפסוק שלכתחילה צריך לייבם. עונה הגמרא למצווה, יש פסוק אחר, ואם לא יחפוץ האיש נפקא. החפץ, אז קודם כל אומרים לו ייבם, זה עדיף. וחיית הקראה של יבמה יבוא עליה, בין בשוגג, בין במזיד, בין באונס, בין מרצון. תמי יידך, ברייטה, עוד ברייטה, דומה, שבסופו של דבר לומדת את אותו עיקרון. יבמה יבוא עליה, כדרכו, הכוונה באותו מקום שמשם היא יכולה ללדת. ולככה, זה ריבוי שאפילו שלא כדרכה הוא קנה. ויבמה, לומדים מפה שביאה גומרת בה, ואין כסף ושטר גומרים בה. אי אפשר לקנות יבמה בכסף או שטר. ויבמה, זה ריבוי שאפילו בעל כורחה. דבר אחר, אומרת הברייתא, יבמה יבוא עליה, בין בשוגג, בין במזיד, בין באונס, בין ברוצה. אז שואלת הגמרא, איך אתה לומד והפיקת לכדרכו? שאם הוא בא עליה כדרכה, קנה אותה. אבל הגמרא, הוא לא צריך פסוק, יש פסוק אחר. מלהקים לאחיו שם. איך הוא מקים לאחיו שם? אם הוא בא עליה באופן שהוא יכול ללדת ילדים. אז משם לומדים נפקא, במקום שמקים שם. וחיית הקראה, יבמה יבוא עליה, זה בא ללמד בין שוגג, בין במזיד, בין באונס, בין ברוצן. אז זה המקור למשנה. עכשיו, הבאנו מקודם כמה הלכות, והגמרא חוזרת לברר אותן. גוף ואמר רב יהודו, ישן לא קנה ביבימתו. למה לא? דאמר קרוא יבמה יבוא עליה. מה זה יבוא? עד מכוון לה לשם ביו. שאת אמרה, ועתניה בן ער בן ישן, כן קנה. אומרת הגמרא, הנה, בין ערה בין ישנה, אבל הוא מכוון לביר. ואותניה בין ער הוא בין ישן, ובין ערה היא בין ישנה היא. אז אפילו שהוא ישן, קנה. עונה הגמרא אחרי במעסקינה שהוא קנה, כשהוא לא ממש ישן, במצנמנם. איך אדם במצנמנם, מה הגדרה אמר המשי? נים ולא נים. נים זה ישן. תיר ולא תיר, תיר זה ער. כגון, דקר אולי ואני. אומרים לו, קוראים לו בשמו, הוא עונה, כן? ולא ידע להדור וספור. וכמעט קראו לי מתקר. למשל, שואלים אותו, איפה הנחת חפץ כזה? אז הוא לא עונה, הוא לא מטושטש. אבל אומרים לו, האם הנחת את החפץ הזה במטבח? הוא אומר, כן, כן. טוב, עכשיו נחזור לעוד דין שבן. גוף ואמר, רבי נפה מן הגג ונתקע, חייב בארבעה דברים. ובימתו לא קנה. איזה ארבעה דברים הוא חייב? בנזק, בצער, בשבט, בריפוי. אבל בושת לא מחייב. למה לא דאמר מה? יש לנו כלל ובו בקאמר. אין חייב על הבושת עד שיתכוון. אומר רובי, נתכוון להטיח בכותל. זאת אומרת, הוא לא התכוון לשם ביה, אלא להטיח בכותל. והטיח בטעות, ביבימתו, לא קנה. אבל אם הוא נתכוון להטיח בבהמה, והטיח בהמה קנה. דאקא מכוון לשם ביה בעולם. אמרנו במשנה שאחד המערה, זאת אומרת שהוא לא גנר את הביה, קנה. אמרו למיני להערו מן התויר. שזה ביה, שנאמר, לפני שאנחנו נכנסים לפסוקים פה, צריכים לדעת שהתורה בפרשת אחרי מות מביאה את כל האיסורים. שם היא לא מביאה את העונשים, אלא רק את האיסור. ובסוף הפרשה היא אומרת, כי כל אשר יעשה מכל התועבות האל ונכרסתו הנפשות העושות מקרב עמה. שיש קורס. אחר כך בפרשת קדושים היא חוזרת על כל הרעיוס, ובחלק מהם היא מפרטת איזה עונש מיטה יהיה, ובחלק אין מיטה, יש רק קורס. אומרו למיני להרוא מן התורה שנאמר, ואיש, זה פסוק בקדוש, ואיש אשר ישכב את אישה דבה, מה זה דבה? שיש לה דם, נידה, וגילה את ערוותה, את מקורה הערה. מה זה הערה? מכאן להראה מן התורה. שגם בלי גמר ביה, הוא חייב. להלן, הגמרא תבהר מה בדיוק ההגדרה של הערוה. אומרת הגמרא, אשכחן נידה, שער עריות מיניים.
וחיתה אם אני נעלף מנידה, אז אני אגיד לך לא, מה לנידה שכן מטמאה את בועלה? שמי שבא לנידה הוא גם טמא, אבל שאר עריות לא, אלא את ים אשת אח. דכתי, שם בפרשת קדושי, ואיש אשר ייקח את אשת אחיו, נידה היא. פירוש נידה היא, וכי אשת אחיו לעולם נידה היא? אלא, התורה אומרת, יש לה דין של נידה. מה נידה בהרעה, אף אשת אח בהרעה. אומרת הגמרא, איך אתה יכול ללמוד מאשת אח? מה לאשת אח שכן בידו לרבות? אדם יכול לרבות ולאסור על אחיו מלא נשים באיסור אשת אח. דהי באי מקדש ואזיל כאלפא, יכול לגרש אלף נשים, וכולם יהיו אסורות על אחיו באשת אח. אז אולי דווקא איסור כזה שבידו לרבות, שמה אסור גם ההרעה בעלמה. אלא, אתיה מאחותה ואחותה. בכתיב, וערבת אחות אמך ואחות אביך לא תגלה. כי את שערו הערה. אומרת הגמרא, גם על זה היא כדי מפרח. מה לאחותה ואחותם שכן איסור הבא מעילה? אבל מה תעשה באיסורים, למשל, באיסור שבא על ידי מעשה קידושי? כמו... אשת איש, שזה לא בא מעילה. אומרת, מה אתה צודק? יש לנו שלושה מקורות. נידו, אשת אח, ואחות אב ואחותה. מאף אחד לבד אתה לא יכול ללמוד. מחדה, לא אתיה. תהיתי חדה, מתארתם. תלמד משניים מתוכם. מאי תהיסי. תהיתי מאשת אח ואחות אב ואחותם. אני אענה לך, מה לאנך שכן אסורים משום שער? הם קרובי בשר? אבל איסור שהוא לא משום קרובת בשר. לא. למשל, אשת איש זה לא קרבת בשר. אלא תהיתי מנידה ואחותה ואחותה. שנידה זה לא קרובת בשר. אז אני גם איתכם, מה לאנך שכן איסור הבא מעילה? אדם בא לבד. וגם כשהוא נולד היא כבר אחות אבי ואחות אמו. אלא תייסי מנידה ואשת אח. אשת אח זה לא בא לבד, זה בא על ידי מעשה. ומה אם פרחת? מה תקיף לרבה חברי דרבי? כי יש פרחה. מה לנידה ואשת אח? שכן אין להם היתר בחיי אוסרן. לא מצינו שבחיי האוסר שלהם הם מותרים. אשת אח אסורה כל עוד אחיו חי. ונידה אסורה כל עוד יש לה דם. תאמר באשת איש שכן יש לה היתר בחיי אוסרה, אם האשת, האיש שלה יגרש אותה, היא כבר לא אשת איש. אמר לי רבך המדיפת לרבינה, אתו נידה ואשת אח בחיי אוסרה נודן להם היתר, כאילו הוא גורם להם לאיסור, אבל אחר מכן יש להם היתר. אשת אח אסורה גם אם אחיו מת, נידה אסורה גם אם בעלה מת. נידה ביומי טליה מילתא, בימי הראי אדם שלה. אשת אח בבנים טליה מילתא, טליה רחמונו. אלא פריח אחי, מה לנידה ואשת אח? שכן אין אוסרן מתירה. לא מצינו שהאוסר יכול להתיר, כי כל עוד שיש דם אין יותר. כל עוד שיש לה בנים אין יותר. תאמר באשת איש שאוסרן מתירה, אז ממילא אי אפשר ללמוד. לא מאשת אח ולא מנידה ולא מאחות אבי ואחות אמו. אלא אמר רבי יוילו, מאיפה נלמד שכל האיסורים של הרייס אסורים גם רק בהערה באלמה? ויתמר אבון הברי רבי ישוע, אמר קרו, כי כל אשר יעשה מכל התועבות האלה ונחרטו הנפשות העושות. הוקשו כל הרעיות כולם לנידה, כולם כלולים בכל התועבות האלה. מה נידה בהערה? אף כל בהערה. אומרת הגמרא אם ככה, מספיק היה לכתוב בנידה הערה. אז נידה וכתיב, אגב, יש את אח, למה לי? זה מיותר. אומרת הגמרא לדרשה אחרת. וכן רבונה, נאמר רבונה, רמז ליבמה מן התורה מיניים. אה, מיניים. הכתיב יבמה יבוא עליה, זה פסוק מפורש. בפרשת כי תצא. אלא, רמז ליבמה שאסורה בחיי בעלה מיניים. אשת אחיו שאין לה ילדים, מי אמר שאסורה בחיי בעלה?
מתפלאת הגמרא, שזה אתה צריך פסוק סבראי? מי דאמר, רחמנא לאחר מיתת בעלה שמיא, מכלל, זה מחייב בעלה אסורה. ותאמרה מי אמר, ודימי לאחר מיתת בעלה מצווה, בחיי בעלה זה רשות. מי אמר שזה אסור? מי נמי? אולי נגיד לאחר מיתת בעלה, אם בחיי בעלה זה באמת אסור. אבל מאיפה אתה לומד שזה אסור? מזה שהיא מותרת אחר מיתת בעלה. זאת אומרת שהלב הזה, אתה נלמד אותו מהמצווה לאחר מות בעלה. לב שנלמד מכלל עשה, לב הבא מכלל עשה, יש לנו גדר שהוא נחשב עשר. וזה לא יהיה חיוב קראת. בגלל זה אמר קרא, ואיש אשר ייקח את אשת אחיו נידאי. וכי אשת אחיו נידאי? אלא כן נידא. מה נידא? אף על פי שיש לה היתר לאחר מכן, שיגמר הימים של אדם בשעת איסורה בקראת, אף אשת אח נמי, אף על פי שיש לה היתר לאחר מכן, בחיי בעלה בקראת. נמצא שאשת אחיו אסורה, אפילו שאין לה ילדים, בחיי בעלה, בקורס, בגלל שכתוב נידה היא. טוב, עכשיו איזה פסוק נשאר לנו מיותר? אלא ההראה דקטיבה גבי אחות אב ואחות אם, למה אני? לא צריך את זה, כבר לומדים הכל מנידה. אומרת הגמרא לדרשה, וכדבואי מני רבין המרובה, המערה בזכור. מה הדין? עונה הגמרא בזכור משכבי אישה כתיבה. כמו אופן שחייב באישה, גם בהערה, אז גם בזכור, חייב רק בהערה באלמה. אז גם לא צריך פסוק. אלא המערה בבהמה, מה הוא? אמר לי, אם אינו עניין להערה, דקטיב אגבי אחות אב ואחותם, דעתיה ביקשה בדרבי יונה, תנאו עניין להערה בבהמה. מתפלט הגמרא. בהמה זה איסור, חייב חיוב מיתת בדן. ואדם שבא על אחות אב ואחות אם, זה רק חיוב קראת. אז למה כשהתורה רמזה על איסור ההרעה בבהמה, היא רמזה את זה בדוגמה של חיוב קראת, שתכתוב את זה בדוגמה של חיוב מיתת בית דין. מכדי בהמה חייבי מיתות בית דינים. מיתן מכתיב להרוע את דידה גבי חי וקריטות, לכתוב גבי מיתת בית דין. ונילה, מיתת בית דין ומיתת בית דין. אומרת הגמרא, האמת היא שזה נכון, אבל איידי לכולי קרא לדרשתי, כל הפסוק של אחות אב ואחות אם, כל כולו מיותר, הוא בא לדרשות. אז כתיב בינם יעמילתא. כתיב בינם יעמילתא לדרוש. זה התשובה. אז בוא נסכם. שלוש פעמים. ההרוע הראשונה שכתובה בלידה באה ללמד על כל ההריות על ידי ההקש שסורות בהרוע. ההרוע שכתובה באחות אב ואחות אם, באה ללמד שהוא הדין בהמו. והנידו שכתובה באשת אח באה ללמד שהיא אסורה גם בחיי בעלה בקורס. טוב, עכשיו אמרת שכל הפסוק של אחות אב ואחות אם בא לדרוש. מה ידרוש על דתניא? כתוב בפרשת אח רימוז, ערוות אחות אביך לא תגלה. ואחר כך כתוב גם כן ערוות אמך, אחות אמך לא תגלה. מפורש בפסוק. אז מה זה אחות אביך? בן מן האב, בן מן האם. בן אם היא אחות אביך מאבא שלו, בן מאמא שלו. אתה אומר בן מן האב, בן מן האם? מי אמר? או אין, או אלא, מן האב ולא מן האם. ודינו, חייב כאן וחייב באחותו. מה אחותו? היא אסורה עליו, בן אם היא אחותו, בן מן האב, בן מן האם. כתוב מפורש לפוסק. אז אף כאן, בן מן האב הוא. בין מיניהם, או כלך לדרך זו, תלמד אחרת, חייב כאן וחייב בדודתו. מה זה דודתו? אשת אחי אביו. אשת אחי אביו. מה דודתו מן האב ולא מיניהם? כפי שהגמרא תלמד להלה, שמשפחת אב קרויה משפחה, כתוב דודו. אז אשת אחי אביך מן האב אסורה, אבל מיניהם אשתו לא אסורה. אף כאן מן האב ולא מן האם. בקיצור, אנחנו מסתפקים על אחות אביך, שאסורה. איזה אחות אביך? רק מן האב או גם אם היא אחות אביך, רק מן האם. נראה למי דומה. האם זה דומה לאחותו או לדודתו? מצד אחד, דנים איסור הבא מאליו, שזה, הוא נולד כבר, שזה אחות אביו. מאיסור הבא מאליו, שזה אחותו.
ואל תוכיח דודתו שאין איסור הבא מאלה. הדוד שלו הלך וקידש אותה. או, כלך לדרך זו. דנים קרובי האב מקרובי האב. היינו, אחות אביך מאשת אחי אביך. ואל תוכיח אחותו שקרובי עצמו. אז אתה לא יודע מה לעשות. תלמוד לומר. הפסוק השני בפרשת קדושים. ערוות אחות אביך לא תגלה. בין מן האב, בין מן האם. ובאותו פסוק גם כתוב, ערוות אחות אמך לא תגלה. בין מן האב, בין מן האם. אז התורה כפלה עוד פעם את אחות אב ואחותם ללמד שהם אסורות בין מן האב, בין מן האם. מתפלאת הגמרא, למה לי למכתבה באחות אב? למה לי למכתבה באחות אם? מספיק שתלמד אותנו או על אחות אב או על אחות אם, שהן אסורות בין מן האב, בין מן האם. למה צריכים ללמד גם באחות אב וגם באחות אם? אמר רבא ברוך צריך. לי כתב רחמנא באחות אב, הייתי אומר דווקא שמה אסורה אחות אביו בין מן האב, בין מן האם, שכן יש לה חייס. זאת אומרת, עיקר הייחוס של האדם זה משפחת אביו, לא משפחת אמו. אבל אחות אם, אמא לא. אולי שמה אסורה דווקא אחות אמו מן האב. והיא כתב רחמנא באחותם, הייתי אומר שדווקא צד האמא, שכן ודאית, כל אדם שנולד לאישה הוא ברטוח הבן שלה, אבל אבא שלו אולי חס ושלום זה לא אבא שלו, אבל אחות אבים אלו צריך. לכן כתובים התורה כופלת גם באחותה וגם באחותם. אומרת הגמרא, ודודתו שמקודם הבאת, היינו, אשת אחי אביו, דפשיטא ליה לתנא דמינה ולא מינה, מינה ליה. עומר עובר, אתיה דודו, דודו. כתיב אחי ערוות דודו גילה. הוא כתיב הטעם, בהמשך, לקראת סוף החומה שמה, שמדברים על גאולת אדם שנמכר לעבד. אז כתוב, או דודו, או בן דודו יגלנו. מה לענן מן האב ולא מינה? אבקה מן האב ולא מינה. והתה מינה לה. אמר קרו משפחתו יגלנו. משפחת אב קרויה משפחה. משפחתם אינה קרויה משפחה. מאיפה אנחנו יודעים? רש"י מביא את הפסוק בפרשת זממית בו. משפחותם לבית אבותם. אנחנו נעמוד כאן. עד כאן דף נ"ד.